רבותיי, ערב שבת קודש פרשת שמות, בעזרת השם היום השיעור יהיה רפואתו השלמה של אבני חיים בן חדווה אלינה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ורבה חברה ושישא גידיו. ברשותכם אנחנו נתעסק היום בנושא של לידת משה רבנו, גואלן ומושיען של ישראל. הנושא מופיע בשני של הפרשה. ובעצם הוא מחולק לשני חלקים. יש רקע לנושא, יש לנושא עצמו. הרקע לנושא הוא בעצם מה שמופיע בתחילת השני, ויקרא מלך מצרים לילדות העבריות, ויאמר להן, מדוע עשיתם דבר הזה, ותחיינה את הילדים, ואז המילדות אומרות לו, תשמע, הבנות, הנשים היהודיות הן זריזות, הן יודעות לראות, חיות הנה וכו'. ואז מה המסקנה? פסוק כ"ב, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן הילוד היהורה תשליכו וכל הבת תחיו. אז יש לנו פה גזרה ברורה, מה תוכן הגזרה? להרוג את כל הבנים. מה אומרים לנו חז"ל? מה פתאום להרוג את כל הבנים, כל המצרים, מה קרה פה? אומרים לנו חז"ל, הצטגניו של פרעה, מה ראו? ראו בכוכבים שעכשיו נולד מושיען של ישראל, כל המדינה נכנסת להיסטריה, חייבים לחסל את המושיע. אז יש פה עכשיו פתרון הסופי, ממש כפשוטו, לוקחים את כל הילדים, הורגים את כולם, ועכשיו פתרנו את הבעיה. איפה חז"ל ראו את זה בפסוקים? בכל עמו. בכל עמו, יפה. אבל מה זה קשור פה מושיען של ישראל? מה הקשר פה? בפשט. הבנה בפשט. כן, אם תקרא את ההמשך, אז תמיד זה מה שנקרא חכם לאחר מעשה. אבל לפני זה, בפשט. רבותיי, אל תשכחו את תחילת הפרשה. מה הייתה תחילת הפרשה? מה פרעה ויאמר אל עמו? הנה, עם בני ישראל רב ועצום ממנו, ויהיה כי תקרן המלחמה, ונוסף גם הוא אסוננו, ועלה מן הארץ. כלומר, מה החשש שפרעה הביע? שבני ישראל מה יעשו בעצם? ירדו בו. ירדו, יתקוממו וילכו להם. זה הרקע בעצם לכל הגזרות. אומרים לנו פה חז"ל, אנחנו פה הגענו למה? לשיא של העניין. בעצם, השיא של העניין, מה זה מבחינת פרעה? מה הבעיה? שיהיה פה מושיע. כלומר, מה זה מושיע? מה המשמעות שיוולד מושיען של ישראל? מה הכוונה? שבסוף הם יהיה פה מנהיג כריזמטי, יתפוס את המיקרופון, יגידו רבותיי, לקום וללכת. נכון? זה בדיוק הפחד שמופיע בתחילת הפרשה. חז"ל פה פשוט, הם מכניסים לנו במילים של המדרש, על ההסתגנינים בעצם, בדיוק מה שיש פה, מה באמת שקורה. זה ממש הכי פשט שיכול להיות. טוב, זה הרקע, ויש, אם תסתכלו בפסוקים, יש פה פרשייה פתוחה. כלומר, התורה בעצם לא מגלה לנו מה אירע מאותה גזרה, כמה ילדים מתו, כמה השליכו ליאור, לא כתוב לנו בתורה, אבל זה הרקע של הפרשה כדי להבין מה שמגיע לאחר מכן. מה מגיע לאחר מכן? אז מגיע לאחר מכן הפסוק הבא: וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. יש לנו אחד, קוראים לו, קוראים לו איש מבית לוי, כן? מאיפה אתה יודע שזה אמר? רש"י. אני יודע יותר טוב ממך. מאיפה אתה יודע שזה אמר? תחשבן, תחשבן, זה פשוט מאוד. נו, אבי דוד, מאיפה זה? נו, תנסה, מי נולד פה? משה. משה. אנחנו יודעים מההורים של משה? איפה זה כתוב? עשרות פעמים במקרא, נכון? אז ברור שהאיש הזה זה... זה
זה אמרם, נכון? זה ברור. עכשיו, מה השאלה שאני שאלת אם כן? למה זה לא כתוב? כן, כלומר, ברור לנו מרש"י מהפסוקים, כן, רבי דוד, שהבן אדם הזה, האיש הזה, זה אמרם. והאישה הזאת, מי זה יכול להיות? רק יכול להיות, רק יוכבד. משום מה, התורה מחליטה להסתיר לנו בשלב הזה את הנתונים, ואומרת לנו, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. טוב, מה זה וילך? מה זה וילך? אתה שואל כאילו שאלה מוזרה? מה זה וילך? לאן הוא הלך? זאת אומרת, מה אתה אומר? פשוט, כן, תגיד. היא לא הייתה בבית. היא לא הייתה בבית, הוא הלך, דפק לדלת של ההורים, אמרו, היא פה, הכלה? אמרו לו, לא, היא לא פה, היא הלכה. אז הוא הלך, חיפש אחרי הכלה. זה ככה, ככה טוען אבן עזרא, והרמב"ן אומר, מה פתאום, התורה לא מספרת לנו מה שלא חשוב. מה שלא חשוב. אז מה זה הוילך הזה? מה זה הוילך הזה? גירש אותה, איפה אתם יודעים את כל הסיפורים האלה על איך? בגלל שכתוב הילך. טוב, אתם יודעים מה? נסתכל במדרש הזה. אז את המדרש שאתם מכירים, היום רבותיי, קראתי לכם דף מקורות ארוך עם כל המדרשים, פשוט אנחנו לא נדחקים על שום דבר מבנים. רוב המדרשים, אתם מכירים אותם מרש"י, בסדר, אנחנו נזכיר אותם בעל פה, וכל פעם ננסה להבין באמת למה התכוון למה התכוונו חז"ל? כי אני מתכוון למדרש. אז מה אומר לנו המדרש הזה? מה זה וילך? ומה זה ויקח? אז הכוונה היא שבעצם אמרם פרש מאשתו, תתגרש ממנה, באה מרים ואמרה לו, אבא, גזירתך קשה יותר מן הפרעה. פרעה גזר על הזכרים ואתה גזרת אף מהנקבות. אם אתה לא מוליד ילדים, אז גם נקבות לא יהיו. ואז מה זה וילך? וילך בעצת ביתו. וילך בעצת ביתו. ואז ויקח, מה הכוונה ויקח? הכוונה שככה לקחו את הכינור והתחילו לרקוד. ונתי את המתי וחג והסלע, ומי רוקד? נכון, משה, כאילו, לא משה, כאילו, מרים ואהרון רוקדים ועשו לה חופה חדשה, כלומר לא עשו ככה טקס ברבנות, אלא מה עשו? עשו חתונה, כן? חתונה. פעם שנייה, ובעצם התברר שהיא בת לוי, נכון? מה הכוונה בת? אומר לנו רש"י. אז טוב, אז כתוב במדרש, אבל בת הכוונה היא שהיא נהייתה צעירה. שהרי בת כמה היא יוכבת בשלב הזה בחיים? אומרים 130. 130, נכון? זה מוכרח מהפסוקים. נכון? למה? כי היא נולדה בין החומות. היא נולדה בין החומות, משה רבנו. יציאת מצרים הייתה ב-210 שנים, נכון? ומשה רבנו היה בן 80 בזמן יציאת מצרים, 210 פחות 80 שווה 130. אז היא בת 130, והפסוק קורא לה בת, משמע ילדה קטנה. אז מה אומרים לנו חז"ל? חזרה לנערותה. רבותיי, זה יותר חזק מאשר מה שקרה עם שרה אימנו. למה זה לא מוזכר בפסוקים? אם כבר, אם אנחנו מדברים על ניסים, אז תגיד הכל על השולחן, תגיד לנו שמה? תשמעו רבותיי, היה פה נס חבל על הזמן, בהפנה 30 ילדה. זה לא העיקר. טוב, בסדר. כי כבר היינו הנס. אצל שרה אימנו, אז לא צריכים, עכשיו זה אנחנו כבר רגילים. יש תקדים, יש תקדים. יש תקדים. כן, טוב, מה המשמעות של המדרש רבותיי? מה זה, איך זה קשור לפשט כל הסיפור הזה שסיפרנו עכשיו? וילך, ניכוחים שניים, ובעצת אשתו, ובעצת ביתו, איפה זה? איפה כל הסיפור נעלם? אני קורא את הפסוקים, אני אקרא עוד פעם. תגידו לי איפה הרמז. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. חוץ מהתגים פה, אני לא רואה שום רמז. איפה הוא חזן? בעצת ביתו, אולי מזה שהכל ברמז, אין כאן את השמות שלהם, איש לוי, בת לוי. אז כאילו פה כתוב, תשמע, הכל פה ברמז, אז תסתכל במדרש. כל עדת משה הייתה בסוף. מה זה כל עדת משה? הכל פה כתוב. כן, אבל האווירה הייתה של...
שצריך להסתיר אותו, התצפינאו... זה נכון, אני מסכים. כל הדברים האלה צריכים הבנה, אבל אני שואל עכשיו על הפסוק הראשון. איפה רמוזה פה מרים? איפה החתונה החדשה? איפה פתאום אחרי בנותיה הייתה לי עדנה ואדוני צעיר? איפה זה כל הדברים האלה? נו, פשט רבותיי. מה פשט וילך איש מבית לוי? תגידו לי בפשט. מתי התורה משתמשת בביטוי וילך? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בידו. משהו חדש. וילך הכוונה, היה פה משהו ששובר שגרה. זה הכוונה וילך. דהיינו משהו שמה? שאנחנו לא היינו... לא היינו מצפים אליו, זה וילך. זה הכוונה של וילך בכל המקרא. כלומר, יש פה משהו ששבר את הסטטיות שלה, ויש פה משהו ששבר את המוסכמה. האם יש פה משהו ששובר מוסכמות? זה הכוונה, תסתכלו ברמב"ן פה על התורה, הוא מסביר ומביא המון המון פסוקים, שוילך בתורה, הכוונה, הזדרז לעשות מעשה. עשה משהו שיוצא דופן, משהו מפתיע. בסדר? זה הפשט. השאלה כמובן היא, מה פה? המעשה של המורה. מה פה מפתיע? נכון? מה פה? אז תגידו לו אתם. המעשה של המורה שהוא פירש. מעשה שהרם שהוא פירש? האם זה המעשה המפתיע? זה שהוא חזר. זה שהוא חזר, זה גם מעשה מפתיע? הייתי שואל בפשט עכשיו, לפני החזרה. למה התחלתי מהפתיחה של הפרשייה? אם יש גזירה לילדים, אז אין טעם להתחתן עכשיו. יפה, רבותיי, פשט! אם יש גזירה לילדים, מה אומר בן אדם בן 80 פרגמטי? פרגמטי, מה הוא אומר? תשמע, אם השלטון התחיל, בשביל מה? בשביל מה לעבוד? מה העניין בזה? מה העניין? זה מה שאומר הבן אדם הפרגמטי. פתאום אתה רואה אחד, בן 80, הולך ומתחתן. יש גזירה עכשיו ברחוב, הורגים את הילדים, אתה רואה מי אתה רואה? אתה רואה את הסבא הולך ומתחתן עם הסבתא. עושה חתונה. ואתה שואל את עצמך פה, מה? מה קורה פה? כלומר, ודאי שיש פה משהו שהוא חריג. יש פה וילך, כלומר, יש פה משהו, וילך איש מבת לוי, ויקח את בת לוי, יש פה משהו מוזר. אומרים לנו חז"ל, מה קרה פה? מי התערב פה? מי? ילדה קטנה. ילדה קטנה. מה זה ילדה קטנה? מה ההבדל בין ילד קטן ובין אדם מבוגר? יש לה עתיד, היא רואה את ה... יש לה עתיד, נכון. לא מתייאשת, אופטימיות, נכון. אתם, כל זה שלכם, זה נכון שזה הבדל? רבותיי, מי עושה מהפכות? למה מהפכות? למה הצעירים עושים את המהפכות ולמה מבוגרים? הם לא ראו את ה... מה ההבדל? המבוגר הוא... הוא פרגמטי. כלומר, הוא מסתכל על המציאות, השלטון, הכוח וזה. מה זה, מה הצעיר? קצת יש לו, קצת פחות ככה מיושב בדעתו, הרבה יותר אדרנלין וכוח של מה? של עשייה. של עשייה, הייתי אומר של מרד, כן? מרדנות. כלומר, הוא, מה שמאפיין את הצעירים זה היכולת להגיד לכל הדברים המוסכמים לא. לא, לא פשוט. זה הכוח של הצעירים, כן? כמובן, לפעמים זה נקרא, זה, נו, משבר ההתבגרות, אבל באופן כללי, כן? זה כוח הצעירים. זה הכוח הזה של החיות והיכולת להתנגד. לכן אומרים לנו חז"ל, רבותיי, שימו לב. לכאורה המעשה הזה של עמרם, זה מעשה של מי? של צעירים. מי מכניסים לנו פה חז"ל? אומרים, תשמע, הדבר הזה באמת, ממה זה בא? מי? זה רוח צעירה, אבל שימו לב, איך הפסוק מסתיים? ויקח את מי? בת לוי. מה אומרים לנו חז"ל? נהייתה? צעירה. או, אז אפשר להבין את זה ברמה, כאילו, הייתה בת 130 ועכשיו היא ילדה כמו ילדה קטנה בת 35. אבל, יותר לעומק, מה בעצם חז"ל אומרים לנו שנהיית בת? מה הכוונה? שהתנהגה כמו בת. כלומר, אף על פי שהייתה מבוגרת,
היא לא הלכה והיא לא התנהגה לפי המוסכמה החברתית שלפיה בדרך כלל המבוגרים מתנהגים, אלא מה היא עשתה? עשתה מעשה של צעירים. מרדה. מי שפה הרים את הדגל של המרד, זה לא היו הצעירים שמהם היינו מצפים להרים את דגל המרד. מי הרים את הדגל של המרד? המבוגרים. התנהגו פה כמו ילדים, כמובן במובן הכי נעלה של העניין. כלומר, על פי שהיו מבוגרים, הם לא התייאשו ועשו מעשה של צעירים. כן. רואים שהמבוגרים עשו את זה, אבל בעצת הילדה. מה שאני עכשיו מסביר זה רק הקשר בין הפשט והדרש, כי האמת היא שבפשט לא כתוב את הילדה. אבל מה חז"ל מכניסים לנו ילדה? להגיד לנו שבעצם למי זה מתאים ההתנהגות הזאת? מה חז"ל רוצים לנו כשמכניסים פה את הילדה ושאומרים לנו שיוכל בידה את הבת? מה רוצים חז"ל להגיד לנו? מה הם רוצים להדגיש בפנינו? שההתנהגות הזאת שעולה מהפסוק היא התנהגות שמתאימה לילדים. זה בעצם הרעיון של המדרש. כן. אם כבר אומרים לנו שהיא בת לוי, למה לא אומרים בן לוי? כי הוא גם, הוא התנהג כמו נער. טוב, האמת היא שיש הבדל בין בן לוי לבת לוי. היא הדודה שלו. היא באמת בת לוי, והוא רק מבית לוי. הוא לא בן לוי, אלא הוא נכד של לוי. לכן הוא בא מבית לוי, והיא בת לוי בפועל. כן? אמרה מתחתן עם דודתו. לכן הפסוקים פה מדויקים. טוב. למה נכתב השם של אמרה? זו שאלה טובה מאוד. מה אתם אומרים? למה באמת לא נזכרים לשמות? מה זה חשוב השם? מה זה חשוב? אז למה אתה יודע? לא, רוצים להדגיש לנו שלא חשוב השם. או, נו, אז בסדר, אז... אז מה חשוב? המעשה. או, יפה. כלומר, אם היה כתוב פה אמרם ויוכבד, מה הייתי אומר? בגלל הייחוס, בגלל הכל. יפה. כלומר, היית אומר שמה? שזה בעצם ההבנה של מה? זה נתוני הפתיחה של מה? שכל מה? שכל מה שבא אחר כך. כלומר, היית אומר, אתה יודע, למה משה רבנו נולד? עם אבא כזה, עם אמא כזאת, מה הפלא? נכון? אבל התורה לא אומרת את זה. איש לוי, בת לוי מבחינתך זה אנשים אלמוניים ביותר. ומה הם יודעים האלמוניים האלה? מושיעם של ישראל. מה זה מראה לך? זה מראה לך שההתנהגות שלהם, המסירות נפש שלהם, הצעירות הזאת שלהם, היא זו שזכתה אותם בבן כזה. ולא מה? לא הייחוס שלהם. אז אמנם זה נכון, אנחנו יודעים שזה אמרם ויוכבד. אבל זה לא בגלל שזה אמרם ויוכבד שזכו למשה רבנו. אלא זה למה? בגלל וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. בגלל ההתנהגות הזאת שכשכולם מתייאשים, יש מי שקם ועושה מעשה. טוב, זה הפתיחה של הלידה. עכשיו זה הפסוק הראשון, בואו נתקדם הפסוקים. מה שנעשה רבותיי, נעשה משהו מאוד מאוד פשוט. אני אקרא איתכם את הפסוקים, נכתוב על הלוח מה בפשט, ותגידו לי אתם מה אתם זוכרים מהגננת, בדרש. בסדר? פשוט מאוד. אז, כתוב ככה. הנה, זר בדפים שלי, כי אני עשיתי את כל הרשימה. אז בואו נראה. ותלד האישה, ותלד בן. ותראה אותו כי טוב. מה זה כי טוב? מעול. אז מעול. כן? מתמלא אור. יפה. מה הייתם אומרים בפשט? קיתום? שמחה. נחמד. זה קשה להגיד את זה. תגיד מה, האמא, ראית פעם אמא שאומרת שהבן שלה מכוער, נראה כמו קוף? ברור שאמא בעולם, מה היא אומרת אמא? כן, יוכל להגיד לו ככה איזה, כן, בסדר, כן, הנה אינו, כן, אפשר, בסדר, אבל באופן כללי, כן, איך אמא מדברת על הבן שלה? הכי טוב, האם הוא נראה אף עקום, האם זה לא יגיד, לא יודע מה, מבחינתו הוא הכי חנני שבעולם, זה הבן שלה. אז מה זה כיתו בפשט? וחוץ מזה, שימו לב,
ותראה אותו כי טוב, ותצפה לי בשלושה ירחים. רגע, אם פנו היה טוב, אז כאילו הוא זורקת אותו, מה אכפת לנו? חבל, לצרוק אותו, אולי אור. הרב ספינה אותו, במה שזה מחייב. ותראה אותו כי טוב, ותצפה לי הוא. פשט על חוקים? אבל אין פשט, לא, זה לא הסיפה. פשוט טוב, בסדר. זה לא כל כך פשוט, כי מבחינת ה... מה אפשר לך טעמים? לא, זה קשור, יש את הברכה. בפשטות, יש את הברכה, כאילו קשור. בפשטות, כן, לפי הטעמים זה קשור, כן? אתה תצפנהו, אתה רואה שזה טעם חוזר, כן? טעם מקשר. אז בפשט... לכאורה רבותיי, אתם יודעים מה הפשט לדעתי, כן? אם תרשו לי להגיד פשט, אבל לדעתי זה הפשט הכי פשוט, ככה מסביר הרב הירש, הכוונה כי טוב, הכוונה הוא ילד טוב. ומה הכוונה שהוא ילד טוב? מתי אומרים על ילד שהוא ילד טוב? הוא בוכה, יפה, מה שומעים את ההורים פה, זה חשוב שיש פה הורים, ויגידו לך, מה זה ילד טוב בשביל אמא? הכוונה הוא לא בוכה. אם הוא לא בוכה, מה קורה? אפשר להחביא אותו בקלות, זה הפשט. ותראה אותו כי טוב, הכוונה הוא ילד טוב, הוא בשקט בשקט, ותצפנהו שלושה ירחים. מה קרה אחרי שלושה ירחים? התחיל לגדול, כן? הכל התחיל ככה, והילדים הקטנים האחרים, אהרון בא ומנדנד לו בעריסה, ואז מה הוא קורא? אי אפשר להחביא אותו, כן? אז כי טוב, בפשוט הכוונה שהוא, הוא לא בוכה. טוב, אבל מה הכוונה כי טוב אצל חז"ל? התבלה את כולו רע וזה. ואז אם תצפנו שלושה ירחים, ג' ירחים, מה אומרים לנו חז"ל? שילדה אותו בשישי. ילדה אותו בשישי. טוב? לכאורה בפשט מה הכוונה שלושה ירחים, כמו שאמרנו, בגלל שהוא היה ילד טוב, שלושה חודשים ראשונים עוד איכשהו יונק, מה עושה שלושה חודשים ראשונים, הורים יקרים? הילד הוא ישן. אז אם הוא לא בוכה יותר מדי כשהוא רעב והוא ישן רוב הזמן, באמת לא יותר מדי קשה להצפין אותו. אחרי שלושה חודשים הילד מתחיל ככה לתפוס קצת תהודה בכל, ולכן קשה להחביא אותו. בפשט, כן? אני יודע שגם אומר שמעד לי מחוטאים בחודש השביעי, מה הכוונה? נו, זה הכוונה, הוא ידע אותו בשישי. זה הכוונה, ידע אותו בשישי. טוב, נמשיך קצת בפשט, או בדרש. ולא יחלוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומי, ותחמרה בחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. סתם הערה, אני בטוח שרובכם בטח ראיתם את הסרט של עשרת הדברות, או הסרטים של דיסני. איפה שמו את התיבה? אף אחד מכם לא ראה את ה... זה הקניוס, זה הקניוס. מה? אלה הקניוס. טוב, יפה, טוב מאוד. טוב מאוד. לא משנה. כלומר, איפה לא שמו אותו? בעלי החוף. במקום שרואים. מקום פתוח. נכון, אבל איפה לא שמו אותו? זה מה שאני שואל. אבל תיכון. לא יודע, אני ראיתי לא מזמן, ככה, הסרט של דיסני. כן, עברתי עם הילדים שלי על כל הסרט של דיסני, שאלתי את שני הבנים שלי, הושבתי אותם, תגידו לי מה לא נכון בכל מקום. אחרי שלמדו טוב טוב את הפסוקים, כן, מה לא נכון. עכשיו, סבא בדיסני, שמים לך איפה היא שמה את הטבע, היא לוקחת אותו ודוחפת אותו לכיוון... לכיוון הנהר. ואז פתאום אתה רואה תנינים קופצים, והטבע הולכת בין התנינים, בסוף, בסוף, בסוף זה מגיע ל... ביטיה. זה בכלל לא הפשט, כן? הפשט הוא... כתוב, ותשם בשפת היאור בסוף. הכוונה היא, לא שהיא שמה אותו בכלל באמצע היאור, אלא מה היא רצתה לעשות בעצם? להחביא אותו. עכשיו, שימו לב, סתם אמא נורמלית. אם היא רוצה להיפטר מהילד שלה, מה היא עושה? שמה אותו ביאור באמצע. כאילו, חשבתם פעם, כאילו, מה היה הוורט שלה לשים את זה ביאור? תעזבו, בסוף היה בתנין אוכל אותו. מה הדורת לשים אותו באמצע היום? תעזבו את הסוף. היה אפשר להיות כתוב, ויבוא תנין ויאכל את הנער. ואז מה היינו אומרים? הלך משה רבנו.
חשבו. אז בפשט, כן, אז לפי הסרט זה באמת מה שהם חשבו, אז זה פשוט עזרו את החלוטין, לא מבינים כלום. כן, אבל הפשט הוא פשוט מאוד. היא שמה אותו במקום מחבור. עכשיו, איפה הכי, המקום הכי פשוט להחביא אותו? עכשיו, הייתה שימו אותו בשוק, מה יקרה? אחת מצרית תבוא, תראה אותו, תיקח אותו. ואז גם כן, הלך משה רבנו, כן? איפה נשים אותו, איפה שאף אחד לא עכשיו לחפש אותו. יש רעש מהכנסוף, חלגנים מבקרים. הכנסוף ועוד משהו, מה עושים כל הילדים היום? כאילו אז. לוקחים אותו ליאור. איפה בן אדם לא יחשוב לחפש ילד חי? ביאור. זה לא אני מסביר, ככה בעל הקדם מסביר. הוא אומר, שמו את זה, איפה שאף אחד לא יחשוב לחפש אותו. אז איפה שמו אותו? ביאור, איפה, אבל איפה? תשימו את הפסוק, ותשם בסוף אספת היאור. כלומר, איפה, מה? יחביא אותו. בסופים, בשפה של היאור, כן? לא באמצע הנער, אלא בשפה. דרך אגב, איפה ביתיה מוצאת אותו? איפה? לא? לא! ותראה את התיבה בתוך הסוף! כלומר, מה קרה? איזשהו פספוס בתכנון? מי מצאה את התיבה? ביתיה. לא מצא את זה ביאור. באמצע היא רחצה, פתאום היא רואה... יש פה דג מיוחד, לא, היא ראתה מרחוק, טבע, בתוך הסוף, ראתה משהו מוזר, שמע משהו מתחבא, הלכה. טוב, סתם בפשט, הערה בפשט, מאוד עזר מהדברים האלה של הסרטים. של הסרטים, כן. מה זה מילה משתיות? מה? מה זה מילה משתיות? הוצאתי אותו. מתוך המים? לא. הוא היה, זה לא שהוא על, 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 על האדמה, הוא ביאור, אבל הוא במקום מוחבא ביאור, לא, ולא שמו אותו באמצע שילך לו, אלא שמו אותו סוף, הסוף הוא גבוה, כן? אתה שם אותו בסוף, הוא לא אמור לזוז. טוב, אז בפשטות מה שיהיה, מה התכוונה מיריה, זה יוכבד בפשטות? להחביא אותו עד מתי? ופשוט עד יעבור זעם, כלומר, יש פה גזרה עלולה להתבטל מתישהו, בינתיים נשים אותו שמה, נשים את האחות מרחוק, לבדוק מה. אם קורה בלגן, אם קורה זה, מן הסתם מדי פעם נשלח לו איזשהו בקבוק, ונחכה. זה היה התכנון, בסדר? בפשט. ותנצב אחותו מרחוק, לדעה, מה יהיה? עשה לו. אז מי זה ותנצב אחותו? בפשט? מרים, מה היא עושה? משקיפה. היא משקיפה. זה הפשט. מה אומרים לנו חז"ל? יש לה נבואה. היא מחכה לנבואה. עכשיו זה עוד פשט אחד בחז"ל. אני אגיד לכם את הפשט השני שמופיע בחז"ל. יש לכם את זה בעוד כ"ב במדרש. שורה 25. ורבנן אמרים, כל הפסוק הזה השם רוח הקודש. נאמר ותתצב על שם, ויבוא השם ויתייצב. אז מי זה ותתצב? הקדוש ברוך הוא. אחותו, השם אמור לחוכמה אחותיית. מרחוק, מרחוק השם נראה אליי. לדעת מה יעשה לו, כי אין דעות השם ולא נתקנו עלילות. אז מי זה ותתצב אחותו, הכוונה? השכינה איתו שם. פשט. נכון? הרי כתוב, ותתצב ויתייצב השם. אחותו אמרה לחוכמה אחותי. טוב, נמשיך. אחר כך... אז לפי הפשט זה מרים, לפי הפשט זה נגד. נכון. אחר כך, ותרד בפרעה לרחוץ על היאור ונערותיה הולכות עמה, נכון? אז מי זה נערותיה הולכות עמה? מי זה? נכון? זה השפחות. מה קורה לשפחות האלה? למה אתה מספר לנו את זה, שהם באו את פה? כנראה גם להאמר על מזכותם, שהם יהיו שותפים ולא ישנו על ביתיה. או, אפשר לומר בפשטות, אפשר שתי דרכים, כן? שלושה דרכים. בת פרעה. בפשטות, אפשר לומר שהיא בת פרעה, לכן יש לה מלוות. אבל המלוות האלה, איפה הן הולכות? לאיפה?
על השפה, ולכן מה? ולכן לא, ולכן מה קרה? הם לא רואות מה שקורה. הם לא רואות מה שקורה. או שהם ראו והם שתקו. מה אומרים לנו חז"ל? יעצו לה שלא לקחת. כן, יעצו לה שלא לקחת, ומה קרה? גבריאל? לא אח שלי, המלאך. גבריאל? גם מלאך השלב. גבריאל? מה קרה? חבלתן, הוא הרג אותם. אחרי, בתחילה כתוב שבין הרמותה הלכות אימה. מה זה הולכות? אומרים לנו חז"ל. זה מופיע ברש"י, אבל... מה כתוב? הולך למות. הנה אנוכי הולך למות. אז מה זה הולכות? הולכות למות. אז זה הנערות הולכות אימה, גבריאל, חבתן. ותשלח את אמתה, זה כולכם יודעים, מי זו האמה הזאתי? היד. היד שלה. נכון? שמה? נשתחבבה ידה. גם יש פשט שהאמה הזאת היא השפחה שלה. או, האמת היא שבפשט יש שני פשוטים. בפשט הפסוק יש שני אפשרויות להבין. תסתכל באור החיים הקדוש, מסביר פשט הפסוק. שני דרכים פשוטות. או, הכוונה, כל השפחות היו בצד לא ראו. היה לה שפחה, מי הכניסה איתה למרחץ הרי? את מי הכניסה? את האמה הכי קרובה. כן, היא לא הולכת לרחוץ לפני כל השפחות. השפחות באות בגלל שזה... היא בת מלך, אז יש לה פמליה, אז כולן יוצאות, נשארות מחוץ לבית המחץ, מי נכנס איתה לשרת אותה? האמה הכי אישית. על האמה הזאת, מה קורה? היא סומכת. פשט אחד, או, ותשלח את המטה, כלומר, גם את האמה הקרובה, מה היא אמרה לה? תלכי לחפשי שם משהו, ובינתיים, ותיקח את הילד. שתי אפשרויות להבין פשט. על כל פנים, ודאי שלא מדובר על מה? יודע. על היד שנשתחבבה ועשתה קילומטרים למצוא את ה... את ה... זה. אבל, נמנים עלינו דברי חז"ל. כן. ולכן, המדרש הזה, מה אמר לבתי בראש? היא לא יודעת שיש לך להיות יותר ארוכה. באמת, זו שאלה שונה. היא עשתה ככה, ופתאום? פתאום היה נתארך. למה יצחר את זה? מרים, ושם אותו רחוק שאי אפשר... לא יודע, באמת זה תמרון מאוד. טוב, נמשיך. רבותיי, רק פה אתם מתעוררים, מה קרה? זה מעניין, ברוך השם, אז הכל ברור לכם, כי לא עד עכשיו הכל פיקס, ברור. טוב, נמשיך. ותראהו... אני מבקש שאף אחד לא יצא לפני סוף השיעור, כן? שלא יחשבו שאני כופר, כאילו אני... אז יש לנו, צריכים להבין דברי חז"ל, אבל אני רוצה פשוט לפרוס פה את כל המדרשים שרובכם ככה יודעים כבר את כולם, אבל להראות מה, איזה תרגיל עשתה לנו הגננת כשהיינו קטנים, כמה הסתירו מאיתנו את פשט הפסוקים, ומה באמת התכוון המשורים. ותפתח, ותראהו את הילד. מי זה ותראהו? אז בפשט, מה זה ותראהו? מה הכוונה ותראהו? מה הבעיה? לכאורה יצא להיות כתוב, ותראה את הילד. מה זה ותראהו? הוא? מה זה ההוא הזה? בפשט. מה? ראתה, אז הכוונה, וראתה אותו את הילד. מה פשט? מה זה האותו הזה? זה נכון, זה קצת ככה. אור החיים הקדוש מסביר פשט. אומר ככה, היא ראתה את התיבה מבחוץ, מה היא הבינה מיד? בטח יש שם הילד. ואז הלכה ופתחה. זה מה שחשבתי. הילד שכבר חיכתה למצוא אותו, ותראה הוא את הילד. כלומר, את הילד שכבר חשבה עליו, היא ראתה אותו. זה פשט. מה אומרים לנו חז"ל? מי זה ותראה הוא? ראתה שכינה עמו. אז ההוא, מי זה? אני ברור. אני ברור שיהיה. כן, זה השכינה. ותראהו, והנה נער בוכה. הנה נער בוכה. למה הוא בוכה, רבותיי? סתם, פשט. פתחו, עד עכשיו היה ככה בשקט ושקט, פתאום פותחים לו, מה הוא רואה? מצרית. כן? עם כל הזה. ומה הוא מרגיש? וואלה, היא לא בדיוק נראית כמו אמא שלי זאת, נכון? מה הוא מתחיל לעשות? לבכות. מה אומרים לנו חז"ל?
תקלו. לא, לפני הכל לא כנער, זה עוד סיפור, לא רוצה להיכנס למשס. אז כתוב ככה. דבר אחר, תסתכלו בשורה 39. דבר אחר, 38. והנה נער בוכה, ילד היה ומנהגו כנער. הכוונה הוא מתנהג כמו ילד בוגר. הוא לא בוכה, הוא ילד, הוא מתאפק, כן? בא גבריאל ויקרא למשה, כדי שיבכה ותתמלא עליו רחמים. פתאום עוד פעם הגבריאל הזה, הוא עושה לנו תרגילים, כן? הוא אומר לנו, אז מי זה בנער בוכה? מה קרה פה? גבריאל הרביץ לו. גבריאל הרביץ. מה קרה? טוב. נסיים ככה, נקפוץ לסוף. ואז מה קורה? היא רוצה לתת לו לאכול. מה בא מרים אומרת לו? אלך ואביא לך אישה עברית. למה היא אומרת לה, בוא נביא לך אישה עברית בפשט? היא רוצה להביא אימא שלה, זה בסדר, נכון, זה התכנון שלה. אבל למה שביתיה תסכים? כי קודם כל היא שומעת בתומר מילדי העברים זה. ואז בעצם מה קורה פה? שימו לב, בפשט, מה קורה? יש חשש לי. לא נעים, יש פה בעיה, למה? הרי כל המצריות יודעות שמה? שצריכים להרוג את הזה. חוץ מזה, למצרית מצויה שיש לה ילד, אז אין לה מקום לעוד אחד. למי יש חלב בשפע? כל אלה שהורגות את הילדים. אז אצל העבריות יש הרבה מאוד מניקות פנויות. ומה עוד? מי הכי עלולה לרחם על ילד עברי שנמצא ביאור? אמא שהרגה את הילד. מה? אמא שהרגה את הילד, או לפחות אמא עברייה שיודעת מה מרגישה אמא אחרת. אז בפשט, למה אמרה לה אני אביא לך עברית? פשט. זה הכתובת הכי... זה מצוי, הכי טובה. יפה. אומרים לנו חז"ל, למה עברית? שלא אז חיפשו כל העיר, כל המצריות, העמידו אותם בשלשות. עברו על כל אחת ואחת, הילד השובב הזה לא רוצה לאכול. וכל זה קרה כמובן על שפת היאור, מהרגע שהיא מוציאה את זה, פתאום יש חוס בכל המדינה, כל המצריות לבוא להתייצב, ואף אחת לא מצליח. פשוט. טוב, הדברים רואים רבותיי, אנחנו רואים פה פער בין הפשט והדרש שהוא אדיר. כן. אפשר שוב פעם תסביר את זה עם השכינה, מה המדרש אומר? איפה? ותצטה באחותו על השכינה. ושזה, השכינה הסתכלה עליו מרחוק. לא מרים? לא מרים. אמור לחוכמה, אחותיה. אז אחותו מזה, השכינה הקדושה. אבל החוכמה זה השכינה? כן. רגע, אבל אמרנו שהשכינה הייתה בתוך הזה. מה הבעיה, לא? היא לא מוגבלת. רבותיי, מה חז"ל רוצים לנו? מה חז"ל רוצים לומר לנו? למה חז"ל פה מכניסים לנו על ימין ועל שמאל השכינה, המלאך וזה? מה הם רוצים? שיש פה מהלך אלוקי. יש פה מהלך אלוקי, נכון. זה לא סתם אדם, זה משה רבנו. אז כמובן, השכינה כבר מאז שהוא יונק, אומרים לו, טפח, גדל, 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 אתה תהיה משה רבנו, תהיה משה של ישראל, איפה הבחירה החופשית? כלום, מאז שהוא קטן כבר מטפחים אותו. מאז שהוא נולד, בא ידוע עליו שמה? הנה נולד, משה של ישראל. זה מעניין, כי בגיל 80, כן? לא ידעו מזה, גם הוא בעצמו לא ידע מזה כלום. האם שמתם לב מה שעשיתי פה? אתם יודעים מה יש לי פה? מה יש לי פה? נו, מה? זה דף. זה דף. זה לפי הפשט. זה לפי הפשט. זה דף של הפשט של כל הפסוקים. אתם יודעים שיש נוהל בישיבה שראש הישיבה עושה לצלם, נו חביב ברק, מה עושה ראש הישיבה עושה? עושה לצלם את דפי התנ״ך, למה? כי יש שם השם. נו, אז איך אני צילמתי? אל תהיה לו שם השם. אין שם שם השם. אין פה שם השם. זה מה שחז"ל אומרים לנו, ימין ומגיס אותו שכינה. זה מעניין. איפה אין עוד שם השם?
אתה מכיר את זה? או, זה מעניין, גם שם מופיע מלאך גבריאל. במדרש. איפה? דחף את המן. דחף את המן, ושאתה משהו. חבונה, דחף, יפה. כלומר, דווקא במקום. קיטים, נכון? עוד מקום, אתם זוכרים את הבני המן שרוצים ככה לקרוא בלילה הוא נדדה שנת המלך ורוצים לקרוא את ספר הזיכרונות, ואז מי יושב שם לקרוא את ספר הזיכרונות? הבנים של המן. ואז הם פותחים, ומה הם רואים? אז סיפרו לו טוב, הופכים את הדף. מה בא מלך גבריאל? למה מלך גבריאל נמצא שם דווקא? הוא בא לעצבן המלך הזה, מה קרה לו? אלא רבותיי, מה קורה? מה חז"ל פה מכניסים לנו את השכינה הקדושה בכל המקומות האלה? מה מתכוונים לומר? רבותיי, אתה קורא פרשייה בלי שם השם. מה המשמעות? שיש אסתר. יפה, אתה קורא כמו יהודי דתי, זה טוב, זה מצוין. צריך גם להסתדר לפעמים כוחות... הייתי יכול להגיד, מה יכול לי, איך בן אדם שאין לו אמונה יכול לקרוא את הפרשייה הזאת? במקרה? קרה במקרה? תשמע, סיפור מאלף. איזה ככה תזמון, כן? איזה דברים, הכל יצא... פיקס. פיקס, בול. ממש, אבל סך הכל זה מה? מה זה נקרא הדבר הזה? מקרה. מקרה, כלומר, זה נקרא, יש ביטוי כזה. פוקס זה בסלנג. אני מדבר ככה... טוב, הביטוי ברח לי. אבל... מתאים לעשות לזה סרט. אפשר לעשות מזה סרט, מאוד יפה, נכון? וכמובן, הסרט הזה לא מחייב מבחינה דתית, כן? מכל הבחינות. אבל... זאת אומרת, רבותיי, שימו לב, מה עושים רבותינו הקדושים? אז מה רוצים לעשות רבותינו הקדושים? מה הם רוצים לומר? מכניסים בפנים פה את השם. אז כאילו, אז מכניסים אותו בכוח, אתה יודע, הוא חסר, אז בוא, תעשה משהו, תפתח את הפסוקים, תעשה קצת חתיכת גביל, ותעשה, הקדוש ברוך הוא פה דחף את העניין, איפה שמו את הקדוש ברוך הוא עבודה? בואו ננסה להתגונן. כל דבר אתה יכול לראות. זה תשובה טובה, זה נכון שבכל דבר אתה יכול לראות. אבל אני חושב שחז"ל לא הכניסו את הקדוש ברוך הוא סתם. אלא בכל מקום זה היה במחשבה תחילה. אתם מכירים את המשחק מילים? מקרה, מאשרת, היסטוריה. אסתר, יא, כן? מה הרעיון בעצם? מה זה אומר? זה אומר שבעצם יש הרבה צמתים בהיסטוריה שאתה יכול לפרש אותם באיזה דרך? בדרך הטבע. כלומר, היה פה תזמון מקרים ונגמר הסיפור. אבל הבן אדם הדתי, מה הוא יודע? שדווקא שם, מי אומר שזה צריך להיות ככה? היה אפשר בדיוק הפוך. שמה הבן אדם, מה הוא עושה? שיש לו אמונה, מה הוא עושה? שמה הוא אומר, שמה זה הקדוש ברוך הוא. פה זה הקדוש ברוך הוא. רק מי שעיוור, אינו מבין שפה את היד השכינה. עכשיו שימו לב. הוא ילד טוב, הוא לא בוכה. יש הרבה ילדים טובים שלא בוכים. אבל מה היה קורה אם היה בוכה? הלך משה. בסדר? הלך משה. אומרים לנו חז"ל, מה זה ילד טוב? שכינה איתו. מה הפשט? שכי הוא ילד טוב, הוא לא בוכה. אומרים לנו חז"ל, פה, מי אתה צריך להבין שיש פה? מי נכנס פה בעסק? הקדוש ברוך הוא. זה שהוא לא בוכה, זה לא דבר שהוא טבעי. זה לא דבר שהוא מחויב. פה הקדוש ברוך הוא נכנס בהיסטוריה. ותצפנהו שלושה ירחים, אמרנו, מה אומרים לנו חז"ל? ידע אותו בשישי. מה הכוונה ידע אותו בשישי? שוב, יש פה משהו ש... יוצא דופן. האמת היא שבפשט אפשר להגיד שהכוונה נכון, אבל שוב, יש הרבה כאלה, אבל מה קורה אם אתה נולד בזמן, ומחפשים את כל הילדים שנולדו לתשעה חודשים? אז הלך משה. שוב, הקדוש ברוך הוא פה סידר את העניין בצורה, איזה צורה? כאילו טבעי. בלי שם השם. בלי שם השם, אבל סך הכל יש פה
אתה מגיע, ותתעצב אחותו מרחוק. זה מרים. אז בפשט הכוונה שאחות הסתכלה. אומרים לנו חז"ל, מי משקיף פה על כל הסיפור? הקדוש ברוך הוא. ותתעצב אחותו מרחוק, בפשט הכוונה, האחות שומרת כדי לבדוק מה לעשות. מה אומרים לנו חז"ל? תעזוב, האחות זה לא... זה לא הכתובת, מה אתה רוצה? לולא השכינה שפה ומסדרת את הדברים, האחות מה היא יכולה לעשות? נערותיה הולכות אימה, גבריאל חוותה. רבותיי, יש לך 20 נערות הולכות על שפת היאור. מה קורה? אף אחת לא רואה. זה יכול לקרות? יכול לקרות או לא? בהחלט יכול לקרות. יכול לקרות גם? שרות. מה אומרים לנו חז"ל? גבריאל חוותה. אז בפשט, אני לא חייב להגיד שגבריאל באמת הרג אותם, אבל מה קורה פה? מה רוצה חז"ל אומרים לנו? תסתכל פה, יש פה משהו שלכאורה הוא לא, הוא לא הגיוני. כביכול, כאילו הרגו אותם. אבל האמת, הרגו אותם או לא? לא משנה. לא משנה, יפה. לא משנה לנו. מה שחז"ל רוצים לנו לומר לנו זה מה? שים לב, יש פה משהו שמה? שהוא... על הטבע. זאת אומרת, הוא בתוך הטבע, אבל אם תתבונן, אתה רואה פה את מי? את ידו של מי? של הקדוש ברוך הוא. ותשלח את המטה. נשתרבן בידה ככה. מה חז"ל רוצים לומר לנו בזה? פשט. אתה תעשה מה שאתה יכול, ואז שאל השם. יפה, כלומר, הייתי אומר שחז"ל אומרים לנו שתשמע, בכל אופן מה היה קורה? מה? הייתה מצליחה להביא אותה. תסביר שבתשלח את המטה, שלחה אותה לשם, היא לקחה. תסביר ששלחה את המטה בפועל להביא אותה. הכוונה הכללית היא שמה? שבסוף לא, שבסוף זה הגיע לידה. היה יכול משהו אחר לגמרי, רבותיי. היא נסיכה מצרית. היא רואה משהו לי מרחוק. זה נראה לכם הגיוני שנסיכה מצרית הולכת לחפש ככה דברים בתוך הסוף? האם זה מכבודה של בת מלך? אפשר, נכון? אפשר כי גם ילדה מצרית, נסיכה, יכולה להיות סקרנית. אבל אפשר גם שמה? שמה תגיד נסיכה מצרית? לא לכבוד עם המשחקים והדברים האלה. יש מספיק כאלה משחקים בארמון, אני לא צריכה לחפש את המשחקים שבחוץ. שוב, פה מה אתה רואה? התערבות? התערבות, אבל איזה התערבות? שוב, היה יכול להיות ככה, היה יכול להיות אחרת. ותראהו את הילד. פשט, מה זה ותראהו אמרנו? שראתה שמה שאתה הבינה. שוב, אומרים לנו חז"ל שכינה. למה אומרים לנו חז"ל שכינה? אתה יכול להרוג אותה. כי היא הייתה יכולה גם באותה מידה לראות ילד ומיד מה לחשוב, רגע, אבא שלי, אבא שלי אוסר את הדברים האלה, ולהחליט מיד, אם היא מבינה שזה ילד, להגיד לה, לקרוא מיד לשוטרים ולהגיד, יש פה כנראה איזשהו ילד יהודי. מה היא עושה? לא, היא סקרנית. שוב, יכולה להיות תגובה כזאת אצל ילדה מצרית? כן. יכולה. יכול להיות אחרת? גם יכול להיות אחרת. מה, מי מסתתר פה מאחורי הקלעים? נער בוכה. אתה פותח את ה... היא פותחת את זה, והנה היא רואה פה ילד שהוא יושן לו. מה היא יכולה לעשות בקלות? להפוך את ה... זה בואי... אבל מה קורה אם הילד מתחיל לבכות? רחמנות. מה, הילד בוכה וזה. אומרים לנו חז"ל, רגע, הילד יכול לבכות או יכול שלא לבכות? יכול כן, יכול לא. אומרים לנו חז"ל, שמע, פה גבריאל דאג שמה? שכן יבכה. למה? כי מה כתוב בפסוק מפורש? והנה נער בוכה ותחמול עליו. כלומר, החמלה היא באה מצד מה? מצד הבכייה. יפה. בסוף, ילדי העברים, עבריות, אמרנו בפשט. יש הרבה. מה? יש הרבה, זה מאוד הגיוני, נכון, אבל באותה מידה אומרים לנו חז"ל, תשמע, גם פה אתה רואה את מה? גם פה הייתה, תארו לעצמכם, ילדה קטנה, באה לנסיכה מצרית, אומר, אני אעביר לך עברית, מה אני יכול להגיד לה? בדיוק,
כן? אתה הופיע לי בעיניים, מה את מדברת להם? מה היא אומרת לה? אבא כן, למה לא תביא? גם זה דבר שאנחנו ככה עוברים עליו, ואנחנו מרגילים מאז שאנחנו קטנים, ככה זה עובד. זה חייב לעבוד ככה? ניסיתם פעם לדבר עם ראש ממשלה? או עם שר בממשלה? מה עושים השומרי ראש? ראיתם? לא. אל תנסה. אל תנסה, כן? ופה מה קורה? ניגשת, בוא נביא לך עברית, כלומר היא כבר אומרת לה, הבנתי שאת הבנת מה שקורה פה, ובואי אני אביא לך עברית. זה היה לפני הרביעי לנובמבר. מה? זה היה לפני הרביעי לנובמבר. מה? זה היה פחות לחץ. היה פחות לחץ על זה. מעניין שזה הפעם השנייה, כי פעם שעברה, לפני זה היא שכנעה את המורם. עכשיו עוד פעם עם ה... נכון. עכשיו רבותיי, בעצם מה חז"ל, למה חז"ל פה הכניסו לנו פה את כל השכינה בכל הצדדים? אומרים לנו חז"ל, היו פה הרבה מאוד צמתים שהיו יכולים להוביל למה? למבוי סתום. וזה מעניין מאוד שבכל הצמתים פתאום לקחנו את הצומת, לקחנו את הפנייה הנכונה. איך מסתדרים דברים כאלה? אומרים לנו חז"ל, פה אתה רואה את ההשגחה האלוקית. בדיוק שכשראו חז"ל, אם תשימו לב במגילה, כל פעם שהמדרש מכניס את המלאך גבריאל, אותה דחיפה של אליהו, כל מיני דברים כאלה, זה כל הזמן נבוא בצמתים. בלילה ההוא זה הצומת הכי מרכזי. מי נמצא שם? גבריאל, משחק עם הדפים. חרבונה זה עוד צומת מאוד חשובה. מה הולך לצאת מהצומת הזאתי? חורגים את המן. מי נמצא שם? בפשט לא כתוב כלום. אבל מה חז"ל אומרים לנו בעצם כשמכניסים לנו מלאכים? צומת. אומרים לנו, פה יש צומת, והיה אפשר בהחלט אחרת. היה אפשר שהמן בא ומתחנן למלכה והוא נשאר עומד. פתאום הוא נפל. מעניין. פתאום הזה שהוא נפל, מה זה גרם לו? תליה. כן? ואת המן תלו על העץ. היה אפשר אחרת, היה יכול שהוא עומד והוא מתחנן, וכשהוא חוזר אחשוורוש רואה אותו מתחנן, ונחמרו הרחמיו, עליו. היה גם אפשר כזה. בסדר? אז בעצם, אני לעניות דעתי בעצם, כל המהלך הזה של חז"ל, וזה המהלך של הגננת, רבותיי. שימו לב עד כמה הגננת שלנו גאונית. כי בעצם, כשחז"ל הכניסו לנו פה את כל המדרשים, ואנחנו לומדים אותם מאז שאנחנו קטנים, איך אנחנו רגילים לקרוא את הפרשה, באיזה עיניים? בעיניים שכאילו, מה, הקדוש ברוך הוא פה סידר את הכל? אבל האמת, שאם תיקח את הפסוקים, בלי הגננת, אתה עלול לקרוא את הפסוקים כלא נכון, בצורה לא נכונה, ולהבין הכל פה, מה, היה פה צירוף מקרים, זה הביטוי שחיפשתי, היה פה צירוף מקרים יפה מאוד, טוב, ככה זה יצא. אבל חז"ל בעצם חינכו אותנו, אף פעם אל תסתכל על הדברים כצירופי מקרים, אלא תראה כל פעם את יד, איפה מסתתרת יד ההשגחה. עכשיו, אני רוצה לסיים את הפרשה הזאת בהבנה שבעצם מה שקורה פה ומה המסר של התורה בכל הפרשה, מעבר למה שראינו עכשיו. אומרים לנו חז"ל, זה גם מדרש, אני חושב, מפורסם יחסית. ויגדל הילד ותביאו לבת פרעה, ויהי לה לבן. ותקרא שמו משה ותאמר כי מן המים משיתים. מה זה ויהי לה לבן? מה אומרים לנו חז"ל? אז יש לכם את זה מדרש באות כ"ו שורה 51. ויגדל הילד 24 חודש ונקטטו ואתה אומר ויגדל הילד אלה וכו'. ותביאו לבת פרעה. הייתה בת פרעה בנשקת ומחבקת ומחבבת אותו כאילו הוא בנה. הרי כתוב בפסוק ויהי לה לבן. ולא הייתה מוציאתו מפלטירין של מלך, ולפי שהיה יפה, הכל מתאבים לראותו, מי שהרואה הוא לא היה מעביר עצמו מעליו. והיה פרעה, מנשקו ומחבקו, והוא נוטל כתרו של פרעה ומשימו על ראשו. אתה מכיר את דבר הסיפור? כמו שעתיד לעשות, כשיהיה גדול. וכן הקדוש ברוך הוא אומר לחירם, והוציא אש מתוכך וכו' וכו'. אחר כך, שורה 55 לקראת הסוף. יושבים חרטומי מצרים,
ואמרו לפרעה, מתייראים אנו מזה שנותן כתרך ונותנו על ראשו. שלא יהיה זה אותו שאנו אומרים שעתיד ליטול מלכות ממך. כלומר, כולם רואים פה, שימו לב את ההזוי. יש פה ילד יהודי, מסתובב לו בארמון, משחק עם פרעה, לוקח לו את הכתר, שם אותו על הראש, והחרטומים נכנסים ללחץ. אומרים לו, תשמע, זה הוא. מהם אומרים להורגו, מהם אומרים לשורפו. והיה יתרו יושב ביניהם, מעניין, היתרו, אנחנו מכירים את הדבר, כן? ואומר להם, הנער הזה אין בו דעת. אלא בחנו אותו והביאו לפניו והקערה, זהב וגחלת. למה? גם הזהב וגם הגחלת הם נוצצים. אם יושיט ידו לזהב, יש בו דעת, והרגו אותו. כנראה שמה הוא מעוניין? במלכות. ואם יושיט הגחלת לתורפיו, לא, ואם יושיט ידו לגחלת, אין בו דעת ואין עליו משפט מוות. מיד הביאו לפניו ושלח ידו לקח הזהב, ובא גבריאל, עוד פעם זה הגבריאל הזה, ודחה את ידו, ותפס את הגחלת והכניס ידו עם הגחלת לתורפיו ונכווה לשונו, וממנו נעשה כבד פה וכבד לשון. קראתם את הסיפור הזה? לא, אני שמעתי אותו מגננת. אז היא גננת רצינית, כן? אז... וכו'. אז איפה משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון? פשוט הוא נשרף. מה חז"ל רוצים לומר לנו פה בסיומת הפרשה? ומה הם אמרו לנו בתחילת הפרשה? יש דמות שחוזרת גם בתחילת הפרשה בחז"ל וגם בסוף הפרשה בחז"ל. מה היא? איזה דמות? גבריאל, לא, זה באמצע. הילד, נו, זה בסדר. התחלנו את השיעור במה? באמירה, מה אומרים האסטרולוגים? מה אומרים האסטרולוגים לפרעה? יש משה של ישראל, מה עושה פרעה? קג"ב. עכשיו כל הבתים מסמידים להם אנשים, בודקים עכשיו איפה הילדים? והמדרש, תראו, המדרש איום ונורא. תסתכלו לשורה 13, 14, ותצפנהו שלושה ירחים שלא מנוע מצרים אינה משעה של זירה, ואהבה מאברהם בת לדי ירחם מתחילתו, ולא יכלה עוד הצפינו, למה? לפי שהמצרים היו הולכים בכל בית ובית שהיו חושבים בו שנולד שם תינוק, ומוליכים לשם תינוק מצרי קטן, היו מבכין אותו, את התינוק המצרי, כדי שישמע תינוק ישראל כולו ויבכה עמו, כדרכם של התינוקות. כשאחד שומע, ראיתם פעם נכנסים פעם לתינוקיה בבית חולים, כן? זה סימפוניה שלמה, כן? והיינו נכדים, אחזו לנו שועלים שועלים קטנים מחבלים כרמים. כן? הכרם זה כמובן כרם... כרם השם. כרם השם, כרם ישראל. והשועלים הקטנים שמחבלים לכרם זה המצרים הקטנים. כלומר, המצרים, אחרי הצעת האסטרולוגים, מה הם עושים המצרים? כגב. עושים הכל כדי מה? כדי למנוע את הדבר הזה שיהיה מושיע. בסוף, שימו לב, איפה גדל לו המושיע? בתוך בית פרעה. וישם משהו, והאסטרולוגים אומרים, הנה זהו. אומרים, בוא נעשה בחינה. מה הבחינה? למה בכלל לעשות חילה? תהרגו אותו כי... בוא, אז יתרו אומר, תשמע, יכול להיות שהילד הזה... זה אומר שהביאו אותו לבית של פרעה מיד היה צריך להגיד תהרגו. יפה. זה שהוא לא אמר, זה כבר אמר. נכון, אחרי הוא בן שנתיים עכשיו. הוא בן שנתיים. עד עכשיו הוא לא היה פה, נכון? איפה הוא היה? אצל אמא שלו. החזירו אותו לארמון, מאוד יפה, יפה, תואר, יפה וזה, אבל מה קורה מיד? הוא מתחיל לשחק עם הכתר של המלך, כן? החצוף הזה. ואז מה קורה? והאסטרולוגים קופצים על הרגליים, מה קורה פה? אומרים, בא יתרו ומה? מציל את המצב. אומר לנו, כנראה הוא חשב כבר על החתן, כן? על הבת שלו, אמר, הנה, מצאתי את השידור, כן? הוא רוצה את הכתר של המלך, מצוין, כן? ואז, מה הוא אומר? בוא נראה, האם יש בו דעת או אין בו דעת, כלומר, האם יש פה משהו מכוון או לא? האמת, שימו לב, מה משה רבנו רוצה? את הזהב. אבל בסוף בא גבריאל, דוחף לו את היד, מכניס לו לפה, נשרף וכולי. עוד פעם גבריאל הזה. מה עושה פה את הגבריאל הזה? מה חז"ל רוצים לומר לנו?
שוב, רגע, אם גבריאל נכנס, סימן שפה מה היה? שזה מקרה. היה פה צומת, נכון? כי, שימו לב, ואיך הצומת הוכרע? זו שאלה מעניינת. איך הצומת הוכרע? זה לא המושיע. יפה, איך? לא יודע מה זה. נו, בדרך הטבע. נו, איך בדרך הטבע? איך בדרך הטבע? לא חכם, התינוק לא חכם. אה, הוא גם מגמגם, מה עכשיו הוא יהיה פתאום מושיין של ישראל? מגמגם? רבותיי. מה, בעל פגם? אתה חושב מושיין של ישראל. מי אתה מצייר בתור בן אדם שיכול להושיע את ישראל? אתה רואה אחד ככה, כוחו בפיו, כן? מקהיל את מקהילות הרבים. ואומר להם, רבותיי, נמאס מהעול המצרי, בוא נמרוד. עכשיו, הוא צריך גם ככה, גם קול, גם זה. אז הוא לא יכול להגיד, בוא. רואים אחד כזה, ודאי הוא לא יהיה מה? הוא לא יהיה ממריד. יפה. כלומר, שוב, שימו לב, ילד מצרי, ילד יהודי מגיע לתוך המון המצרי. שתי אופציות. מה שתי אופציות? האמת יש רק אופציה אחת. האופציה, שיהרגו אותו. כי נכון, בת פרעה היא נסיכה, מה שאתה לא רוצה, אבל יש צו מלכותי. הורגים את כל הילדים. מי ודאי לא יכול להפר את הצו המלכותי? הבת של המלך. אז תשאל את עצמך, איך קרה פלא כזה? גם אם אתה טמבל, גם אם אתה לא מבין כלום, אבל יש דבר אחד שאתה לא יכול להבין. איך משה גדל בבית פרעה? הכל הסתדר יפה, הכל פיקס, הכל מובן, אבל איך גדל? איך גדל שם? מה, וכי היו עברים אנשים? אומרים לנו חז"ל, מעניין. הבן אדם הזה, אל תשכח שהוא היה. משה רבנו, מה הוא? הוא מגמגם. כלומר, אם אתה שואל, איך משה רבנו באמת גדל שם בלי לעורר חשד, תשובה מאוד פשוטה. מהשהוא היה קטן, הוא היה גם גם אומרים לנו חז"ל, אתה יודע איך זה קרה הדבר הזה? כל התרגיל הזה. אבל בעצם התרגיל הזה, מה הוא מראה לנו בעצם? מה חז"ל מראים לנו בתרגיל הזה? שבעצם הגמגום זה הכרעה בין מה למה? בין מה ולאן? גם נכון. בין מי שיכול להיות מנהיג ולא. כי בעצם מהי הבחינה שבה, איזה בחינה הציע יתרו? בוא נבדוק אם האדם הזה הולך להיות מנהיג או לא. אם הוא רוצה את הזהב, הוא רוצה להיות מנהיג. אם הוא רוצה, אם הוא יסרף בלשון, סימן שמה הוא לא יכול להיות? לא יכול להיות מנהיג. בעצם הבחינה אם בן אדם הוא מנהיג או לא זה מה? הדיבור. עם הדיבור. מה מתברר? משה רבנו הוא לא יכול להיות מנהיג. עכשיו באמת, זה יסוד גדול. למה משה רבנו לא יכול להיות מנהיג ובכל זאת הוא המנהיג? זה בדיוק מה שמראה לנו שמשה רבנו זה לא מכוח הדיבור שלו שהוא שכנע את העם. ישראל, כן? זה לא שאתה יכול להגיד, תשמע, היה פעם מנהיג כריזמטי, סחף את ההמונים והכניס להם תורה ואנשים התלהבו. לא, מי שהיה שומע משה רבנו היה לא רק ברירה אחת, להירדם. אז למה שמעו לו? כי לא שמעו לו. שמעו לכל השכינה המדברת מתוך גרונו. בסדר? זה עניינו של משה רבנו, זה שאלה אחרת. אבל מה שמעניין אותנו פה, בחלק הזה של הסיפור, זה בעצם לראות שוב איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את העניינים. אבל רבותיי, שימו לב. בעצם בפרשייה הזאת יש לנו שתי דמויות שמופיעות במדרש כל הזמן. יש לנו מצד אחד הדמות של גבריאל. זכר לטוב. והדמות השני מי זה? האסטרולוגים. עכשיו הדמות של גבריאל, הסברנו מה זה הדמות של גבריאל. זה בעצם הקדוש ברוך הוא שנכנס פה בצמדים ומכוון את ההיסטוריה. מה זה הדמות של האסטרולוגים? הפסיק. אין לנו... הפסיק. טוב, הדמות השנייה... זה חבל עם כל זאת, אני רוצה להגיד את ה... בוא נראה. זה עוד לא ארוך רבותיי, אני לא מתכוון למשוך אתכם, אוקיי. שלוש דקות, יש לנו פה. יש שם שקע? אז בואו נגיע. זה יגיע? טוב, יאללה, תעזור.
נעשה כאילו זה מקליט. נו, אז אתם איתי רבותיי? אנחנו ביחד? אז יש לנו את הדמות של גבריאל, שזה בעצם מסדר את הצמתים. הדמות השנייה מי זה? האסטרולוגים. מה זה הדמות של האסטרולוגים? זה דרך הטבע, יפה. מה עוד? אני מסכים איתך, אבל הייתי אומר, זה בעצם בן אדם שרוצה לדעת ולהחליט מה זה האסטרולוגין? למה הוא שואל אסטרולוגין פרעה? כי הוא רוצה מה לעשות? הוא רוצה לחזות את העתיד כדי מה? כדי לשלוט לחלוטין. איך הוא רוצה לשלוט? אם אני יודע שיש לי מידע איכשהו כזה, אז מה עושים? טבלה רסיה, הורגים את כולם. כלומר, והוא שולח כגב, ושולחים בתשעה חודשים, ומביאים ילדים. כלומר, פרעה, האסטרולוגין זה בעצם הביטוי של מה? של מי שרוצה לשלוט לגמרי על כל המציאות. מי הדמות שמופיע ממול? גבריאל. כלומר, אתה בעצם, ובעצם זה משמעות כל הפרשה. כל הפרשה מתחילה מזה, שתחילת הפרשה, פרעה גוזר, הורגים את כולם, מטפלים בכל הבעיות, לא יהיה כדבר כזה אפשרות של מרד בעם ישראל. והפרשה שלנו, מה היא מראה לנו? איך בדרך הטבע, כביכול הכל במקרה, הקדוש ברוך הוא עוקף את כל, את כל המכשולים שפרעה שם. וזה מראה בעצם הפרשה הזאת, היא אומרת לנו במשפט אחד, מה שאנחנו אומרים, רבות מחשבות בלביש, ועצת השם היא תקום. אדם יכול לתכנן, אדם יכול לעשות קג"ב, הוא יכול לשאול בחוזים בכוכבים, והצטגנינים, ואסטרולוגים, ומה שאתה לא רוצה. בסופו של דבר, יש מנהיג לבירה, ואפילו בלי, אני אגיד ככה, אפילו בלי ניסים, פשוט בצמתים, לכוון שאתה בן אדם ייקח את הצומת הנכונה. וזה בעצם מה שאומר לנו חז"ל. ותצווח אותו מרחוק לדעה מה יעשה לו, מי זה? השכינה הקדושה, היא מלמעלה ומסתכלת על הדברים וצוחק מי שצוחק אחרון. אז אם כן, בפרשייה הזאת לא מופיע שם השם, אבל אין פרשייה כזאת שמראה לנו איך ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא היא נפלאה ועצומה. אז יהיה רצון שגם אנחנו בעזרת השם נדע לראות בחיינו עד כמה הקדוש ברוך הוא בכל צומת וצומת הוא מדריך אותנו, והרבה פעמים אנחנו לא שמים לב. הרבה פעמים אנחנו עוברים צומת ומרגישים שכאילו, בסדר, מה, לא קרה פה שום דבר. הרבה פעמים כדאי להסתכל על הצמתים החשובים של החיים, וכי לא הייתה אפשרות אחרת, ולהבין עד כמה ולראות עד כמה הקדוש ברוך הוא זה שמדריך אותנו ומוליך אותנו בחיינו. ברוך הנהל לעולם, אמן ואמן.